לא, זה סגר. לא, יש לך פה למטה. יש לך... לא, הפאורפוינט אבל הוא במחשב. זה הזום שלו פה. כן. העתקת את זה? איפה לא לקחת את ה-20? יש 120. לא, 120. אוקיי. יש לנו ככה. נמצא קודם כל חישוב פואסוני. בואו ניכנס לאקסל. איך את יודעת שזה פואסוני? כן. אנחנו נכנסים לפואסוני ואנחנו מחשבים. נראה לי שהתחיל לעבוד. תיכנסו לאקסל. זה לא, אי אפשר להקליט את זה. אז אנחנו... גם אקסלן. שאקסל יש. PA זה הסתברות קבלה. AQL זה פרופורציית סכומים. זה שני דברים שונים. לא, פה ספציפית. אבל מה, את עלית על משהו, אבל מה? אנחנו סיכמנו ש-AQL 2%, נכון? אבל מה יש בפועל? 31, 3. 3%. אתם רואים? תסתכלו. רגע, תלך אחורנית. יש לנו... זאת אומרת, כאילו, ה-B גדול מ-AQL, אז הולכים לבחינה לתקרת? זאת אומרת, אחוז הפגומים בפועל 3%, אבל אנחנו סיכמנו על 2%. אז אנחנו רוצים לבדוק לאורך זמן, מנות כאלה, הרי יש לנו אחוז פגומים יותר גבוה ממה זה בפועל בכל המנה. נכון. אז כנסו ותעשו עכשיו חישוב של... של אקסל. איפה אקסל פה? בריבוע הכתום. כן, כן, כן. מתחת, אחד מתחת. כן. כנסי, הנה. אני בוחרת את זה, נכון? סגרי את זה. PA את מחשבת, זה בדיוק מה שאת צריכה לחשב. ואיך אני מתייחס לזה לשלוש אחר כך? אז זהו, מה אתה עושה? פרופורציית הפגומים עם 3%. נכון? רגע, בוא ניכנס ואני אעשה... לא, 2%. הפרופורציה זה 2%, לא 3. לא, AQL זה 2%. נו, מה זה AQL? זה הפרופורציית פגומים. נכון, מוסכם, אבל אחוז הפגומים בפועל. 3. אז אני הולך לשלוש אני הולך בשלוש בפרופורציות פגומים. אוקיי. אז לא הבנתי מה אני צריך לעשות. כאילו ללכת לפי השלוש או לפי השתיים. בוא נראה מה היא אומרת, כי זה לא... זהו, זה מה שאני אומר. איך אתה יודע שC מה? לא, בסדר. למה? AQL יש לך אותו שני... AQ. מספר הקבלה שלנו 3, נכון? N כפול P, N שלנו 120 כפול P שלנו 3%, נכון? 3. למה את לא עושה לפי ה-AQL, את ה-2, כפול 2? אבל זה מוסכם, לא המצב האמיתי. פה אמרו שהמצב האמיתי 3, המוסכם. אז אני תמיד צריך ללכת לפי המצב האמיתי? אם אתה יודע אותו, אם אני יודע. זה מה שאני בודקת. כן.
מצטבר, נכון? נכון, כן. אבל את מכניסה 3% או 0.3%? אם את רושמת אחוז, אז זה 0.3. אם את מכניסה בלי סימן של אחוז, אז זה 0.03. אז הנה, תראו, ההסתברות, ה-PA לקבל מנה כזאת, 51%. כן. 51%. אז קיבלתי, חישבתי, ראיתם? אני אעשה את זה עוד פעם. זה ה-AOQ? זה PA. לא, זה PA. אוקיי. אבל לא הבנתי למה שלא כפול 3%. כי זה מה שאת יודעת על אחוז הפגומים במנה. למה לא זה כאילו על הנתון? כי זה מה שמוסכם, זה עכשיו שאלתי אותה. נכון. הרי כאילו, המוסכם זה אנחנו, אידיאל. יצרן אומר, אני מתחייב לספק 2% עד 2% פגומים. אבל נמצא שיש לפי 2% 3. פגומים חישבנו שיש לנו מספר קבלה 3, אבל בפועל אצלו היה יש 3. 3% פגומים. נגיד, אני בודקת את המצב הזה. אז אני חישבתי את ה-PA. אז ה-PA שלי 51%. זה ה-PA שווה ל... 51%. 0.5152, שם. אוקיי? אז חישבתי את ה-PA. זה הסתברות טיפה יותר מחצי לקבל. זה לא הרבה זה כלום. הסתברות קבלה. זה נמוך מאוד. זה הסתברות קבלה ממש. זה 50-50. כן. שלוש. נכון. ואם לא היה לי את האחוז הפגומים המהותיים? 120 כפול 3. אז הייתי הולכת על AQA. כן. כן. לא, 120 כפול 3. אז זה צריך לשלוח יוצא לי... לקבוצה של כפול 3%. אוקיי. בואו נשים. ומה כאן? יש לנו 0.51 כפול P כפול 3%. למה? הנוסחה הזאת. זה הפרופורציה בשביל T זה. חלקי בשביל ה-AOQ. כן. כפול 1 פחות. תכניסו את זה, אני לא אעשה את זה פה. אני אעשה את ה-AOQ. OQ שווה PA 0.5152. אני כותבת שאני חישבתי את זה באקסל. אקסל. אוקיי? ואז יש את ה-AOQ APA כפול P 3% כפול 1 פחות N 120 חלקי 2,000. 2,000. ואז קיבלתי ש-AOQ שווה ל... כמה זה שווה? 0.145. טוב, ופה יצא 0.015. אפשר... אז ה-AQL פה סתם מבלבל שהוא כאילו, מה זה אומר? AOQ זה אומר ככה. אני סיכמתי על 2%, נכון? אבל אלה של המנה הם 3%. חלק מהם יכולים להתקבל וחלק לא. זה תלוי כמה פגומים אני נמצא במדגם. אז בממוצע לאורך זמן ה-AOQ שלי, average outgoing quality שאני אשלח,
זה יהיה 0.05. אז את מקבלת את המנה, זה עומד ב-AQ של אז הנה LQL. ראיתי את זה, זה מה שאני אומרת. יפה. או אם אנחנו נעשה את זה באחוזים, זה יוצא 0. הבנתי את או 1.5. אני אגיד, ה-AQL, הרי בסוף יצא לפה שזה רק, ה-AOQ הוא בעצם מודד לך את ה-AQL לאורך זמן, כן? AOQ זה לא זה אם ה-3% זה זה באחוזים המוחלט. כפול אתה לא נותן זה יוצא לצרכן את המוחלט. 1.5%. אתה עושה איתו לפי מדגם. מה זה אומר? כן, כן, נכון. זה אומר ככה, המנות שאנחנו סיכמנו שיש 2%, ואם רמת איכות של מנה זה 3%, בגלל שאנחנו תחת בחינה מתקנת, אז בממוצע אנחנו נשלח לקו הייצור שלנו פרופורציית הפגומים של 1.5%. במקום 2. במקום 2. לא היינו תחת לבחינה מתקנת, היינו דוחים. ברור. לא, אין קשר לבחינה מתקנת. כי זה פי גדול מ-NQL. אבל את, קודם כל את לא יודעת מה הפי אמיתי. נגיד מי זה. את לא יודעת בדרך כלל. נכון, מה לא בודקת קורה? את כל האוכלוסייה. מה קורה? כל את המנה. בודקת, מדגם. ואת אומרת רק ככה. אם בתוך 120 היו עד 3 פגומים, קיבלתי. נכון. אפילו שפרופורציה פגומים של כל המנה זה 3% ולא 2. כי ה-AQL הוא פרופורציה, הוא לא... יש מדגם ויש כל המנה. זה נכון, נכון. הרי כל פעם שאני בודקת מתוך ה-2,000 האלה את ה-120. של המדגם, זה ממדגם. המדגם מתוך 2,000. אז יכול להיות שבמדגם ייפול פגום אחד. נכון. יכול להיות 2 פגומים, אפילו 3 פגומים, אבל יכול להיות שבכלל לא יהיה. ויכול להיות שבפועל יש לי 3%, אבל אני... עומדת בכללים, בהסכמה. בגלל בחינה מתקנת, תראו, ראיתם? זה הפך בגלל מה זה, למה בחינה מתקנת? כי מה שדחיתי, הוא מביא לי 100% תקין. אז בממוצע, שאני לוקחת בחשבון את אלה שדחיתי ואת אלה שקיבלתי, זאת הפרופורציית הפגומים שאני אשלח לקו הייצור. הרי סיכמתי רק על 2%, בפועל המנות הן 3%. עוד פעם, איפה זה אלו שדחית בנוסחה? זהו, אין אותם. איפה? ה-2% האלה באים לידי, כאילו כן ככה. את בודקת, אם יצא לך את ה-AOQ. 2% האלה באים לידי ביטוי במספר קבלה. כן. הרי איך אנחנו, אתם זוכרים ש-go, no go, אנחנו קבענו את מספר קבלה על סמך הסתברות. כן. אז זה מה שסיכמנו, בא זה לידי ביטוי פה, במספר קבלה. אז אם יוצא לך הסתברות נמוכה יותר, נגיד 1.5 במקום 2, אז בוודאי שתקבלי, כי זה יותר טוב, כאילו. זה AQL נמוך יותר, זה יותר איכותי. זה לא יהיה AQL, זה יהיה מנות שאני מקבלת לאורך זמן. אבל מה שאני לא מצליחה להבין, איך זה מבחינה מתקנת, אז אנחנו מקבלים שוב מנה על 0 פגומים, אז מה אנחנו לא מצליחים? אז בגלל זה כשאני אומרת average outgoing quality, ה-outgoing quality מגיע משני מקורות. אחד מזה שאנחנו קיבלנו, ומבין אלה שקיבלנו, יכול להיות שפרופורציית הפגומים יותר גבוהה מאשר סיכמנו, אבל בגלל שבחינה מתקנת נכנסת לזה גם, זה מוריד ל1.5%. אז בממוצע, 1.5% זה מה? זה 1%. בממוצע כמה פגומים אני שולחת לקו הייצור. כן. אבל אם אני על זה אפעיל את מה שאנחנו כאילו יורדים שם, שמסתכלים כאילו את הסיכון. אני לא מסתכלת עכשיו על הסיכון, עכשיו אני רוצה לראות את ה-AOQ. כן, אבל ממילא... average outgoing quality. מה המקסימום? AOQL. חכו, זה עוד שאנחנו רוצים לא. לדעת מה מקסימום הפגיעה פה.
נכון, אז אנחנו נעשה את זה תכף. אנחנו נעשה את זה, ואתם תראו, אנחנו עוד לא הגענו למקסימום, אנחנו ראינו שבעצם אם אנחנו סיכמנו על 2%, והאמנות בפועל היו 3%, עדיין לאורך זמן בממוצע, מה שיגיע, average outgoing quality זה 1.5%, וכל זה בזכות הבחינה המתקנת. ריבה, AQL זה רק למנה מסוימת? כן. וה-AOQ זה לרצף של מנות, זה ממוצע של... זה average. זה ה-average של ה-A ה-AQLים. ראשון זה average. זה ה-average של ה-AQLים כאילו. average של המנות שהתקבלו. לא חשוב ל5 מנות. זה יכול להיות גם 15 מנות וגם 20. 5 מנות זה לצורך מעבר לבחינה מחמירה. זה לא קשור. זה לא קשור לזה. אבל average של מה זה נותן? יש לי שאלה. זה כל מה שקיבלנו, בגלל הבדיקה המתקנת, זה 2,000, אבל יכול להיות שזה 4 בהגדרה משקים. AOQ יהיה יותר קטן אפילו מ-AQL, כמו שזה רק במקרה שיצא לנו זה ככה. כבר אנחנו מסתכלים. זה במקרה שיש לנו רק 3% פגומים. אחרי זה אנחנו נעשה טבלאות ונעשה עבור 1%, 2, 3, 4, 5, 6. ואז אנחנו נראה באיזה נקודה זה יהיה הכי הרבה פגומים. כאילו שהגיעו ואז תתחיל הירידה. אנחנו תכף נעשה את הכל עם המספרים. אז תכף אנחנו נראה. עוד פעם, קודם שאלתי ל-AQL... שנייה, היא שאלה ואני אענה לך. את ה-PA אנחנו תמיד נחשב באקסל בפואסון? לא תמיד חייב. אתם כבר יודעים למה אני אומרת את ה-PA לחשב בפואסון. כי יש לנו טבלה, אל תדאגו. אבל אנחנו לא חייבים לחשב את זה מטבלאות, אנחנו יודעים לחשב לבד. אז אנחנו יכולים לעשות ככה. תראו, כדי שנעשה את זה פה ממש מעניין. כן, אסף. אמרנו AQL זה אמרת זה למנה, אבל AOQ אמרת שזה ממוצע של מה? של דגימות? של מנות מאותו ספק, של אותו מוצר. אבל גם דגימות, או שזה דגימות של 100% כל אחד? זה אומר של מקום נבדק שמקבל מאותו ספק מנות. ואז מנות מגיעות כדי לחשב את ממוצע ה-AOQ, הוא מגיע משני מקורות. אני כל הזמן חוזרת על עצמי. נגיד כל יום אנחנו מקבלים מספק כזה 2,000. אני לא עושה סיבוכים, מנות שונות. כל יום 2,000? כן. כן, נגיד כל יום. אז יש לנו, נגיד, ועובדים 7 ימים. אז 7 ימים אנחנו... יש לך AQL עם נתון... מה יצא? הרי לא תמיד יצא שאני מקבלת את המנה הזאת. ההסתברות לקבלה שלה זה רק 0.51. ההסתברות לתחייה היא מאוד גבוהה. אז זה אומר שחלק מהמנות אני אקבל, חלק מהמנות אני אדחה. ואז במקום המנות שאני דחיתי, אני אקבל מנות שהן 100% תקינות. ואז בממוצע, בגלל התקינות, וגם אלה שאני קיבלתי, אז זה יהיה לי, אני אשלח לקו הייצור שלי 1.5% פגומים. אבל בואו נעשה את זה ככה. ריבה, מה החשיבות של זה בעבודה היומיומית במפעל, של המדד הזה? סליחה, מה השאלה? מה החשיבות של המדד הזה בעבודה היומיומית במפעל? אני תמיד מקבלת החלטות על סמך מדגם. אני יכולה לטעות, הרי, אז אני בודקת לעצמי, אז מה המקרה הכי גרוע שיכול להיות? זה הבדיקה שלי בשביל עצמי. זה באמת בין קו הייצור, כאילו את נותנת לו הבטחה שזה יהיה 1.5% של... לא יהיה יותר גרוע, אם זה מה שיהיה כל הזמן. אז בואו אבל נעשה ככה. אם P שלנו שווה, נגיד אני אתחיל 1%, 2%, 3%, 4% ו5%. בסדר?
עכשיו אני אכתוב PA, הסתברות הקבלה, ופה אני אכתוב AOQ. בסדר? אז יש לי 3%, אני חישבתי. הסתברות הקבלה שלי 0.5152, נכון? AOQ חישבתי, ואני נגיד אכתוב 0.0115 ואני אעשה עוד עמודה AOQ באחוזים, ואז אני אכתוב 1.5%. כאילו ה-3% התחלנו ל-0.015 כן. מ-3% כן, ירדנו כן. לא הבנתי, למה צריך את העמודה האחרונה? כי זה לא... אתה מצטבר? כל מה שאני רציתי זה שנראה את זה. אתה מצטבר, הבנתי. עכשיו בואו נעשה, אם אנחנו נראה בפועל יש 4%. תחשבו לי את זה עכשיו, שהמספר הזה פה, גורים הם 4%. אני אכתוב את זה עם צבע. כן, פואסוני, 4%. צריכה לשנות שם גם כן 4. אני אעשה תכף. כן, בסדר. אני משנה פה. יש לי עדיפה לעשות את כן, זה. כן. שלא היו בשיעור, וזה לא מוחלט, הם לא יבינו על מה אנחנו מדברים. אם אפשר כבר להיכנס. לא, עדיין לא. לא, אין אינטרנט, עכשיו בדקתי. אוקיי. אתה רוצה אולי נעשה הפסקה ונקווה שאחרי ההפסקה זה יחזור? כמה זה יוצא? 0.0083. 0.0083 וזה יוצא 0.83, כן? אז זה כאילו... 0.083, לא, 2.4 פה. אז זה כאילו ככל שיש יותר אחוז של פסולים, פגומים. 0.294 ופה 0.0083 ובאחוזים 0.83%. ועכשיו אני רוצה שנעשה את זה במקום 4, 2. 2%. כן. אנחנו איתך. זאת אומרת, ככל שזה יורד, ככל שהפי עולה... תכף כן, אתם עכשיו תראו את את רוצה זה. להראות. אני רוצה עכשיו שנעשה במקום 4%, נעשה 2%. תיכנס עליי עם הראש שלך. לא, לא, לא. אני יכול. לא, קל. מה עשית? סגר אותי את זה. בלי לשמור. אתה רואה? בגלל? בוא נראה. 0.7787. בלבלתי את המוח ולא שמתי לב. אתה רואה? נכון? 0. כפול 2%.
בכלל להבין שלא יתקשר תמיד זה קטן מהאוויר. לשקול האחוז הזה, אבל את המספר, וזה נותן זה. קטן. לא יודע איך האינטרנט. בוא נראה, תסתכלי, אני רוצה להראות עם מספרים. אני בכוונה עשיתי את זה ככה, שיהיה רגיל. אבל זה הגיוני, התוצאות הן הגיוני. כי כל האחוז הגבוהים גדל, זה יפה. כאילו מתקנים יותר. אז כמה יוצא השתיים? אפשר לתקן? אוקיי. רק שנייה, אז לא רשמת כמה יצא השתיים? נכון? אני מחכה אתה שתתנו מחכה לי. שיחשבו שהוא יוצא. אני עושה את החישובים של PA, אבל P כפול PA, ואת כל זה אתם עושים לבד באקסל. אמרתי שנלך עם מספרים. תודה. אוקיי, כמה, רועי, יש לך לא, תוצאה? נפל לו האינטרנט, המחשב. יש, גדי? כן. כן, זה כפול 2 וכפול כל העניין הזה. ריבה, אני 0.0083. 0.0083. פה זה היה מספר אחר. כן, זה היה פה, אבל זה לא בשתי אחוז. כאילו בקודם 0.294 זה יצא לי. כפול 4%. למה אנחנו עושים? כן, אני רוצה כפול 2%. עשית אחוזים? עשיתי באקסל. אוקיי. כן, וגם לי וזה יצא יוצא משהו. תשובה אחרת. 0.011. כן, אני הצבתי כן, כל זה שלי זה 4%. וכן? לא, יצא משהו אחר, כן, כי זה היה לפי 3%. כן. ריבה, כי לא שיניתי לפי 3, זה היה לפי 3%. הם צודקים. רגע, א' זה 3%, אוקיי. כן. יצא לך זה של 3% יצא לך 1.5? זה לא הצבתי, אני הלכתי אחרי זה ל4 ויצא לי לא, תשובה. תעשי קודם כל את ה-3%. תראי ש-3% יצא לך AOQ 1.5. תראי שאת עושה את זה נכון. ב4% ב-AOQ זה לא נכון. זה אמור להיות 0.011. נכון. רק שנייה, בכותרת שמה... אני הצבתי ממש בנוסחה הקודמת, ופשוט כן. שיניתי לאחוזים. גם אצלי אותו דבר. זה נכון ה-PA, ה-AOQ לא נכון. אוקיי. 0.011 של 1. 0 נקודה. כן. זה 1.1. כרגע לא מצחיק אותי, כי צריך לעשות הכל מחדש. אני כרגע לא צריך. לא, בסדר, זה לא... ריבה, יש פה בלבול, לא ברור באיזה נוסחה משתמשים חצי ככה, וזה משהו אחר לכל אחד. אני עושה או זאת. הנה, אני שמתי את ומה זה. זה פה הנוסחה הזאת שבשקופית 7? אז אני אמרתי שבמקום לעשות יש שני המקרים, או זאת או זאת. בגלל זה רשמתי אותם על הלוח, שתשתמשו בהם. שזה בקירוב 1.5. רגע, 0.0, כן, 1.46, וזה 1.46%. נגיד, נכתוב ובאחוז אחד יהיה לנו 0.066. 6, כן, 0.009. זה 0.9. אחוז. אחוז. תעשי לי אחרון 5%. 0.1512. 0.1, 512. כן, 0.007.
עכשיו אתם זוכרים, אני הראיתי לכם את הדבר הזה. הפיק זה ב1.5. אז הנה אתם רואים? זה המקסימום. כן. אז AOQ הזה הופך ל-AOQL, לימיט. כי עד אליו כל הזמן עולה. אחריו זה מתחיל לרדת. אז זה המקסימום, זה נקודת המקסימום פה. זה. אבל מה היא אומרת לי, הנקודה הזאת? שבמקרה הכי גרוע, במקרה הכי גרוע, אתה תשלח לקו ייצור, AQL, לא, פרופורציית הפגומים 1.5%. ב3% יצא לי 0.045, אז 2%. כן. כי פה כאילו בלהסכים, בסדר, כאילו זה קרובים, זה לא... תעשי את זה, אבל הנקודה... זה עניין של מעיד. כן. לא, 3 לא מקסימום, 2 לא. זה לא משנה, זה מעיד, בסדר, זה מה שאמרתי. לא קריטי. אבל סתם אבל הנקודה ברורה, שכאילו זה מה שזה כל הזמן. יש כל הזמן עולה, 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 מגיע לנקודה קריטית וזה יורד. זה אני... אבל זה רק מחבר את מה שאמרנו קודם, שהמקסימום זה 1.5%, הוא יותר נמוך מה-2% שסיכמנו. נכון. וזה קורה בגלל בחינה מתקנת. נכון? מסכימה. אם לא הייתה בחינה מתקנת, הייתה לנו בעיה, אבל יש לנו בחינה מתקנת. קטן שווה, AOQL זה מקרה הכי גרוע שאנחנו קטן שווה לרוב הוא יהיה יותר קטן. לא, עוד לא, בסוף. אבל לא, עכשיו אני שומר את זה לוקאלית, אני לא שמרתי. תלוי מה... כאילו שהוא שאל אותי לצאת, כי רציתי... אני לא יכולה להגיד גורם. לא יכול להיות שהמנות הן מאוד גדולות, הכל טוב, אני בונה מחדש. והמדגם הוא לא מספיק גדול. אז זה כן יכול להיות. כאילו, זה לא... משתמשים בטבלאות, כאילו, לא מוצאים... נכון, אבל אמרתי ש...